שלום לכולם, אורי כולם מברכים אותך אז אני גם מברך אותך, כיף לי לראות אותך פה, כיף לי לראות אתכם, את כולכם. עדי, תודה רבה על לעדי ושלומית על ההזמנה. אני רוצה לדבר איתכם על תהליך, על פרויקט בעצם שהוא חלק מתהליך ארוך, שהוא ממש גלובלי, ואני חושב שכדאי גם אנשי ניהול ספורט וגם מאמנים וגם כאלה שסתם חולמים לעשות משהו שהוא מהפכני. להסב תשומת לב. אני עובד ביחידה לספורט הישגי. <coughs> סליחה. זו בעצם היחידה שהיא זרוע ביצועית של הוועד האולימפי ומינהל הספורט, ואחד התפקידים שלנו זה בעצם ללוות את הספורטאים האולימפיים למשחקים האולימפיים, כל מה שקשור לה, להיבטים המקצועיים כמובן. ובשנת 2011, חלק מה, מהפעילות שלנו, הגדרנו יחד עם מינהל הספורט והוועד האולימפי את ענף הכדוריד. כאחד הענפים המובילים, כפרויקט לאומי בעצם, מה שבא לידי ביטוי בעצם בתקציב מוגדל בצורה משמעותית, ובליווי ומעקב ובקרה צמודים לאורך כל הענך ההישגי, מגיל מאוד מאוד צעיר, מגיל נערים, ילדים אפילו, עד גילי הבוגרים, כשבסופו של דבר המטרה להביא נבחרת פיינלי לאליפות אירופה, אליפות עולם, וכמובן משחקים אולימפיים. לפני שאני אגיע לפרויקט שעליו אני מדבר, אני רוצה רק לכוון אתכם לתוך איזשהו אליט אה, פס או תהליך התפתחות של ספורטאי, שזה חלק מהפעילות שעשינו כמובן, לייצר איזשהו תהליך שספורטאי נכנס לתוך המסלול ההישגי, הוא יודע מאיפה הוא מתחיל והוא יודע לאיפה הוא בעצם אה, הולך. זה מתחיל בעצם מגילאי 13-14, השחקנים הטובים ביותר בישראל בכדוריד מתאמנים אה, במחנות אימונים אחת לחודש למשך אה, שנה שלמה, משם שזה בעצם... אה, מכנה או בסיס מאוד מאוד רחב, משם למרכזים אזוריים ונבחרות אזוריות שמתכנסות אחת לשבוע ומחנות אימונים אחת לחודש, משם לנבחרת נוער, שבעצם זו הנבחרת הראשונה שיש לה קמפיין בינלאומי, ומשם בעצם לאזור שאנחנו תיארנו אותו כאזור החלש ביותר בכלל בהתפתחות של ספורטאי זה בעצם המעבר מגיל נוער לגיל בוגרים, ושם החלטנו בעצם להתמקד בפרויקט שנקרא פרויקט גרמניה. זה בעצם התחיל רעיון שאני, גילוי נאות, אני העליתי אותו, אני גם הראשון שרציתי להוריד אותו אגב מהשולחן. עם הזמן כמובן שהוא התפתח לממדים כל כך יפים, שאני מרשה לעצמי לומר שאני בין אלה שממש ממש חששו. במהלך סיור מוחות של ועדת היגוי של איגוד הכדוריד בכל מה שקשור לפיתוח תוכניות אסטרטגיות עלה בעצם עלה, על השולחן שאנחנו צריכים לעשות משהו שעוד לא נעשה. נבחרות ישראל צעירות עד, עד 2015 עלו פה ושם אבל בצורה אקראית לקמפיינים מאוד גדולים אבל לא משהו שהוא ממש ממש שיטתי וסדור. והרעיון היה לייצר ספורטאים ברמה מאוד גבוהה בגיל נוער נוער צעיר ונוער בוגר יותר, כדי שבסופו של דבר תהיה נבחרת בוגרת עם מסורת הישגית אה, חזקה, מה שבעצם יאפשר בסופו של דבר להצליח בגילי הבוגרים. אז בסביבור המוחות הזה בעצם עלה הנושא של פרויקט גרמניה, והרעיון היה קודם כל לצאת מהקופסא, לעשות משהו שהוא מאוד מאוד מהפכני. הפרויקט הוא פרויקט ייחודי, הוא לא קיים בעולם בגילאים האלו, יש לנו שני רפרנסים של שתי נבחרות בכדוריד. שבעצם כנבחרת יצאו מהמדינות שלהם, אחת מזה נבחרת ברזיל בנשים, שב-2014 יצאה ושיחקה בליגה האוסטרית, וב-2015 זכתה באליפות העולם, ונבחרת מצרים לפני סידני הייתה מסתובבת פשוט בין מדינות, ומשחקת כנבחרת, וצוברת ככה בעצם ניסיון בינלאומי. אז גם אנחנו עשינו משהו ממש דומה, אבל אם בגילאי 18, כלומר בגיל הזה בין... נוער לבוגרים, שהוא גיל מאוד מאוד מורכב, מהמון המון היבטים, אני לא אכנס אליהם. אני רוצה להתמקד, עוד דקה אני אתמקד בפרויקט עצמו, אבל גם בנושא שלדעתי לשם הולך בעצם כל נושא הספורט הניהולי, אם אני מדבר על איגודים, התאחדויות, זה החיבור הזה בעצם עם העולם הפרטי. הפרויקט הזה הוא שיתוף פעולה בין הגורם הממסדי, מינהל הספורט, ועד אולימפי, יחידה לספורט הישגי, איגוד הכדוריד הישראלי, איגוד הכדוריד הגרמני, וגורם עסקי של רשת מלונות בראון, שתורמת הרבה הרבה כספים לטובת הפרויקט הזה. בעצם השחקנים ישנים בגרמניה במלון, שבעצם שייך לאותו גורם עסקי, ישראלי, ובעצם מאפשרים לנו תנאים מאוד מאוד טובים של מחייה בגרמניה. הפרויקט עצמו התחיל, בעצם המהדורה הראשונה שלו התחילה לפני שלוש שנים, שהבסיס המקצועי שלה מורכב משלושה קודקודים. קודקוד ראשון, ומתקן האימונים. אם אנחנו רוצים לטפח ספורטאים מוכשרים, אנחנו צריכים להתמקד בשלושה קודקודים. קודקוד אחד זה המתקן האימונים, הנבחרת חיה בעיר שנקראת גומרסבך. היא חצי שעה מקל, מקום די שומם, מאוד קטן, אבל עם אווירת כדוריד מצוינת, יש שם קבוצה מקצוענית שהיא מה, אחד מהמודולים המובילים בגרמניה, עם כל הפאציליטי שספורטאי צריך. בנוסף לזה כמובן המאמן, יש לנבחרת הזאתי, או לפרויקט הזה, יש מאמן שהוא מאמן סרבי, מאמן כושר סרבי שמגיע מישראל כל שלושה שבועות לשם, מאמן כושר ספרדי שמגיע מישראל כל שלושה שבועות לגרמניה, ומאמן התעמלות מקומי. והדבר אולי הכי חשוב, ש, שבעצם הוא מהווה את הבסיס המקצועי לפרויקט הזה שנקרא פרויקט גרמניה, זה נושא של סביבת מצוינות. יש באחד הספרים שקראתי, אני לא זוכר את מי אני מצטט, אבל משהו שמאוד נתפס לי זה הנושא של אם אתה רוצה להיות עשיר, אתה חייב לגור בשכונה של עשירים. אם אתה רוצה לפתח ספורטאים מקצוענים בכדוריד, תלך, תגור, תעשה את זה במקום של הגדולים. וזה מה שבעצם עשינו, הלך, נסענו לגרמניה עם כל המורכבויות ההיסטוריות והמורכבויות הכספיות, ובעצם יצרנו סביבת מצוינות שבה הספורטאים האלה יכולים להתפתח. הם לא יכולים להתפתח לרמת מקצוענות גבוהה אם הם לא יחיו ליד המקצוענים. הם מתאמנים שם 16 שעות ביום, בשבוע, סליחה, משחקים 20-25 משחקים בינלאומיים, בליגה המקומית ובמדינות השכנות, כלומר נגד נבחרות מקבילות, זוכים לליווי תזונתי מהארץ כשהם באים, יש להם שתי פאוזות של עשרה ימים, זוכים לליווי פסיכולוגי צמוד על ידי דוקטור רועי סמואל, שבעצם נמצא בישראל ונוסע לגרמניה, וכמובן שהם מגיעים לכאן, הם ממשיכים לקבל ממנו את הייעוצים. הפרויקט הזה מלווה מחקרית גם כן על ידי רווי, כי יש פה המון המון היבטים שהם סוציאליים, שהם לא פשוטים, ושזה גם כן נושא מעניין לכשעצמו. לא מעט קשיים לצד היתרונות, קשיים של שינוי תרבותי, שפה זרה, אנחנו עומדים על זה שהשחקנים ילמדו גרמנית כשהם שם, זה חשוב לגרמנים גם. המרחק מהבית, עומסי אימון גבוהים, לחצים של ספורטאים רגילים. המגורים במלון, יש להם גם את ההוויה שלהם, לטוב ולרע. וכמובן הלחצים כשאתה פחות מצליח וכולי. היתרון הגדול הוא זה בעצם להיות, כמו שאמרתי, בשכונה של הגדולים, לשחק כל הזמן עם השחקנים הכי טובים בעולם, לראות אותם, להרגיש את האווירה הזאת כל הזמן, הקרבה הגיאוגרפית לשאר המדינות האירופאיות. הכדוריד בעצם נמצא באירופה, שם בעצם הטופ של הכדוריד העולמי, ולכן הם נמצאים שם. אחת מתוצאות הביניים, אם אני מחבר את זה גם למטרות, שהם לטפח שחקנים בנבחרת הבוגרת. או יש שחקנים מהמהדורה הראשונה שיצאה לגרמניה משחקים בנבחרת הבוגרת ומובילים אותה. הם בעצם יצאו לפני שלוש שנים. יש לנו שני שחקנים, גם יונתן דיין וגם יואב לומברוזו, שקיבלו הצעות לשחק בגרמניה. אחד כבר משחק בליגה הגרמנית, שזו הליגה הכי טובה בעולם, ואחד הצטרף אליו לפני חודש. ככה שאני חושב שהפרויקט הזה כשלעצמו, מעבר לצד התרבותי, אני חושב שזה יכול לפתוח דלת גם לענפים אחרים, לא רק בענ בטח בעידן גלובלי כמו היום להרגיש קרוב אבל בעצם לגור רחוק. תודה רבה על ההקשבה